בוקר טוב, חברים. בוקר טוב, מה נשמע? איזה אנרגיות פה על הבוקר. כן, סיימנו מלחמה. כן, הרבה זמן לא היינו פה. שרדנו כדי לספר. נכון. אולי סבב שני תכף? תרגלנו BCP. לא, למה לפתוח ככה? רגע, שנייה, אני צריכה להגיב לשני הדברים. למה לפתוח פה איך ישר הוא יורד לעניינים? תרגלנו BCP. די, פרקטי. עבר בהצלחה BCP? עבר בהצלחה. יפה מאוד. טוב, יופי, יש לנו היום אורח מיוחד. באמת? כן. מי זה? תכף נגלה. אוקיי. אתם מוכנים? אנחנו מוכנים. יאללה. פתיח? פתיח. 3, 4. Welcome to the Third Party Podcast. אזהרה, למרות שהפודקאסט מוצפן, עבר הערכת סיכונים, ואף קיבל אישור מאיש הסייבר, הדעות לא עברו שום סינון ואינן תחת רגולציה. האזנה על אחריותכם בלבד. שלום גל נקש. מה נשמע? איזה כיף שאתה איתנו. בוקר טוב. בוקר טוב. ברוך הבא לפודקאסט. הכי טוב. במדינה. תודה רבה. לא במזרח התיכון? עכשיו, מה שקרה במזרח התיכון, אנחנו קצת מנסים להצניע. הבנתי, אוקיי, בסדר. אז הוא מגיע לנו עם רקע של האקינג, ושירת במשרד ראש הממשלה, והיום מוביל פלטפורמה מגניבה בטירוף, שנותנת שליטה אמיתית בעולמות ה-SAS, עם מעל 200 אינטגרציות, פלוס מינוס. שברנו את ה-200. שברו את ה-200. מה זה ריקו? מה זה השם הזה בכלל? מאיפה זה בא? ריקו בספרדית. זה טעים, אבל עם אי, מה זה קיצור לריקונסנס? ריקונסנס. אני חשבתי ריקונסנס. בוא שנייה רגע נצא, ונבין כזה טיפה יותר. אז ריקו זה ריקונסנס, כן? יפה. סבבה. קיבלת נקודה. באמת כאילו, הרקע שלנו מערכת הביטחון, וכאילו בסוף אחד הדברים שעושים לפני פעילות זה בעצם ריקונסנס. ברור. ואמרנו בעצם, ריקו יעזור בדיוק לחלק הזה של הריקונסנס, וככה נולד השם. שם זה דבר קשה. מאוד. זה אחד הדברים הכי מאתגרים, אבל... החלפתם שם תוך כדי או שזה היה מההתחלה? לא, זה היה מההתחלה. רצנו על השם הזה, וזה גם קליט ריקו. ואומנם לא 3 אותיות, זה 4 אותיות. אבל... זה יחסית שם שהוא, אני אוהב אותו, וגם שם זה משהו שככל שעובר הזמן אתה מאמץ אותו. והיום אתם כמה עובדים בארץ ובחול? אז היום אנחנו 70 עובדים, בארץ 25. אז רוב הפעילות היא... רוב הפעילות היא בארצות הברית. רוב הפעילות בארצות הברית. ובעצם צומחים מאוד מאוד מהר עכשיו, לקוחות, ARR, 5X כל רבעון. מדהים. כל הכבוד. אז פוסט A או B כבר? אנחנו פוסט A, ועכשיו בעצם עובדים חלק מהצמיחה וחלק גם השוק שבעצם היום הפך להיות הרבה יותר מצ'ור, מתכוננים ל-B. מדהים, ושאלה אחרונה, על ככה לעשות איזה מסגרת, מה ה-ICP שלכם? מי הלקוחות שלכם? האם אתם מוכרים אנטרפרייז? האם אתם מוכרים מיד מרקט? איפה אתם באים הכי טוב לידי ביטוי? אז ICP היום הוא אנטרפרייזים, מעל 1,000 עובדים, צפון אמריקה, בעולמות פיננסיים, רגולטוריים כמובן, עולמות ה-life science, healthcare, ובטק, זאת אומרת, חברות שהכי מאמצות SaaS ו-AI בעצם זה חברות טק, ה-AI בעצם הוא משהו אינהרנטי בעולם ה-SaaS, יש בו, הוא דוחף מאוד מאוד קדימה את התחום הזה של SaaS Security ובאופן כללי usage של SaaS, ואנחנו מרגישים את התמיכה הזאת בחברות. אם לפני 3 שנים היינו עולים מול בנק ואומר יש לי רק סיילספורס זה הסאס שלי, היום אתה עולה מול אותו הסיסו והוא אומר לך אנחנו סאס פרסט ואני יודע רק על 150 מטורף מערכות סאס שיש לי. אותו בנק הם הרחיבו בעצם את המניפת סאס שלהם. אז האג'נדה שלי הוא שהוא פשוט לא ידע והתעלם. יכול להיות. שדור סאס. בטח בסאס שזה הכי נוח כי כאילו זה מחוץ לפרימטר שלך. אבל זאת אומרת רק לאחרונה ב-RFA האחרון סיסו של JP מורגן שהוציא על את המכתב שלו על כל הנושא של ה-SaaS Integration Model ואיך זה שבסאס אין שום סטנדרט אל מול העולם הישן שבו יש פרימטר ויש לנו אנד פוינטים והתרגלנו לעשות סקיוריטי
בדרך שבה יש לנו פרימיטר ויש לנו לשים agent איפשהו. ושזו גישה שונה לחלוטין. הפרימיטר מהסאס. ובסאס אין פרימיטר. כאילו יש כזה קלישאה כזו, אמירה של identity is the new security boundary, אז בסאס זה ממש רואים את זה הלכה למעשה. נכון. בסוף מתנהל מחוץ לארגון שלך. וכל הפרדיגמות הקלאסיות משתנות. זה מסקרן אותי לשמוע מה אתה חושב על סיסויים בהקשר הזה, ומה גורם להם להרגיש או שהם מאבדים שליטה, או לראות את הכאוס הזה, זאת אומרת, מהצד של זה שמוכר להם את הפתרון. אז בעצם שאנחנו, אחד הדברים היפים והמגניבים בריקו זה שאתה עולה לאוויר, לוחץ על כמה כפתורים, מחבר API'ים, ורואה עולם שלם שלא ראית לפני. אופר, השותף שלי, הוא קורא לזה ההוא שיט מיטינג. ברור. אחרי 24 שעות אתה פשוט מסתכל ואומר, וואו, כאילו, יש לנו... או שיט. זה כזה, וואו, איזה יופי, או שיט. כן. ובסקלות שלי, כאילו, על סיסטם, באמת, אחד האתגרים זה, אוקיי, אני יודע שיש איזושהי בעיה, אני יודע שיש איזשהו מערב פרוע, וכמו כל בן אדם, אני אומר, אוקיי, אם אני יודע בבעיה ואראה אותה, אז אני עכשיו צריך להתחיל לטפל בה. והקונסטרנטים הם יחסית קשים. השיחות, אגב, שאתם עושים, זה קצת שאלה רטורית, אבל זה מול סיסויים. כן. אוקיי. זה חלק מה-ICP, ואתה בעצם עומד... שאתה עומד מולם לפני או אחרי, לא משנה, אז אוקיי, עכשיו אתה אומר לי מה אני צריך לעשות עם זה, או יש לך פתרון לתת לי, והצבעת לי על בעיה. וזה מתחבר לחלק השני באמת, שהוא ה-factory שלנו, היכולת שלנו להתחבר לכל אפליקציה שיש לה API בטווח זמן של פחות משבוע, היא בעצם מה שנותן גם את הפתרון לבעיה, ולא רק מציג את הבעיה. וכשיש את נקרא לזה, את המאץ' בין, אתה מראה לי בעיה, אבל גם עוזר לי לפתור אותה, אני חושב שסיסויים מעוניינים לפתור את זה, כשאתה בא ואומר להם, הנה רק בעיות, ברור. או הנה אסופה של אלרטים. זה כאילו עולם בעיה שה-value הוא כל כך מיידי. זאת אומרת, אין הרבה דברים שאתה מבין כל כך עמוק את הבעיה ואת הפתרון בשנייה. ניקח לדוגמה עולמות האפסק, לפעמים צריך רגע לדוג, להבין רגע, זה בעיה, זה לא בעיה, איך אני פותר את זה, מה ממש, פה זה די straight forward, כאילו, מה נגיד, כאילו, לי נגיד זה מאוד ברור, ואני בטוחה שגם לכם, ויחד עם זאת אני מרגישה שזה לא תמיד בטופ פריוריטי בדג'ט של הרבה חברות, אז איך אתה חווה את הדילמה הזאת, שמצד אחד אתה מביא פה אינסייט מיידי, מצד שני לא תמיד, אני מאמינה, יש בדג'ט לדבר הזה. אז לפני שאתה עונה, אני אפילו להוסיף על זה רגע, כי אמרנו את ה-oh shit moment הזה, אז הרבה יזמים מחפשים את ה-oh shit moment הזה, אבל אז לא, צריך לקחת את זה לשלב הבא. זאת אומרת, אוקיי, הוא ראה שקרה משהו, אין תקציב, אין דברים, הוא ישתמש כי הוא צריך, כי הוא עושה POC, תנו לי רגע איזה טיפ, גם, ובואו נשמע גם בשלכם, מה הלאה? איך עושים לבל? בעצם. כן, בדיוק. אז כשאין תקציב זה חלק, זה בעיה קשה, ניקח רגע צעד אחורה, שאתה רוצה לנסות את המוצר, או רוצה לקבל כמה שיותר פידבק, אתה עולה לשיחה ואומר, תקשיב, אבל אין לי תקציב השנה לדבר הזה. אז אתה אומר, בסדר, רק בוא נתחבר, כאילו מה שחשוב לי זה לראות איך אתה מגיב, או לראות את התגובה, אבל אחרי שכבר עשית מספיק, נקרא לזה, הרצות, הבנת יותר use cases, למדת, חלק מהקווליפיקיישן שלנו זה, האם יש בדג'ט, והאם אתה מוכן לשלם על זה, ואם אין, אז לא עושים את זה, כאילו, וזה גם דרך טובה שלך, להבין איפה, נקרא לזה, השוק שלך עומד, חלק מהתהליך שהיה בין ללכת ל-DSPM, DLP, או ללכת ל-SaaS Security SSPM, שפה יש בדג'ט, יש עולם מוגדר, יש Magic Quadrant, וב-SaaS Security עדיין אין קטגוריה בגרטנר, עדיין אנחנו עולים מול סיסויים והם אומרים, כן, זה Cloud Security, אז, או כל מיני, אתה עושה פיץ' של שעה וחצי עם דמו, אומר, אני רק SaaS, אני לא עושה Endpoint, אני לא עושה Cloud,
ואתה מקבל אימייל שעה אחרי, אז תגיד, איך אתם מתחברים ל-AWS ואיך אתם שונים מוויז? אנחנו לא עושים אותו דבר. כן, כן. אגב, התעכבתם גם, דיברנו על value, וה-value בא בעקבות נראות, visibility. איך אתם, היו לכם שיחות פנימיות על איך אתם מנגישים את זה בתוך המוצר? כי אם אתה אוסף הרבה מאוד מידע ואתה לא מציג אותו בצורה נכונה או קאצ'י, אז אתה עלול לפספס. אז חד משמעית, לא לעשות רעש. כן. זה מוצר שבקלות בדיוק. יכול לייצר כל כך הרבה רעש ובלגן, ואם לא מפקסים את היוזר לרמה, ועוד אתה בתור CPO, אז כאילו בוא תגיד לנו מהצד שלך. כן. אז באמת מוצר סקיוריטי באופן כללי, אני חושב בכל תחום, יש המון מידע ויש המון חלקים נעים, ואיך אתה מציג אותו. מהיום הראשון היה חשוב לנו בעצם לייצר חוויה שהיא פשוטה, והיא מאוד מאוד קלה לשימוש, נקרא לזה. אנחנו מקבלים פידבק מאוד מאוד טוב על זה. אחד הדברים שעשינו זה באמת כל הזמן לבדוק פרודקט יוסאג', להסתכל על איך לקוחות משתמשים במוצר, לנתח את הסשנים, וגם לקבל פידבק הרבה פעמים של אנשים שהוא יותר איכותי ופחות כמותי. וזה גם, זה תהליך של איטרטיבי, אחד הדברים שאנחנו בעצם שמנו גם בקלצ'ר שלנו וגם איך שהחברה עובדת, זה לעבוד באיטרציות מאוד מאוד מהירות, בעצם להוריד גרסה כל יום, לשנות מהר, כאילו move fast and break things, אז שברנו הרבה דברים לאורך הדרך מהר, וכשנגענו והרגשנו שעלינו על משהו, אז הפכנו את זה לדבר סטייבל נקרא לזה, ו-GA, אז זה חלק מהתהליך שעשינו באיך לבנות את החוויה, והדבר השני, יש איזון כאילו שהוא מאוד מאתגר בין כמה אני רוצה לפשט ולהראות לך הנה בעיה, לבין כמה drill down אתה רוצה לעשות. אז בעצם אחד התהליכים שהנחו אותנו זה שאוקיי, מה הפלואו של היוזר מהרגע שהוא רואה משהו ואיפה הוא תמיד מסיים, מהי נקודת הסיום שלו נקרא לזה. אז בעצם אצלנו זה נקרא לזה ה-identity, חוזרים ל-identity is the new security boundary, אז ברגע שאתה מחבר הכל ליוזר או לאקאונט בעצם שמחובר לבן אדם או ל-non-human identity, משם כל הפלואו הרבה יותר קל, ואתה יודע את זה כשאתה לא צריך לחשוב על איך לבנות את המסך הבא שלך או לבנות את הפלואו הבא שלך, כי זה הכל כבר מחובר מאחורי הקלעים. הזכרת פידבק, סליחה. כשאתה מזכיר את הפידבק הזה, אני בראש, עכשיו מה שמסקרן אותי, זה אם קיבלת פידבק מפרוספקט או לקוח, שבהתחלה התנגעת עליו במיינדסט בתור איש פרודקט, ואז הבנת שהוא גיים צ'יינג'ר, והוא באמת היה חשוב לעשות אותו. אז האמת שהמון, כמישהו שבא יותר מרקע טכני, בהבנה, אז אני הייתי מאוד כזה, בוא נשים את כל המידע, בוא כאילו, משם היוזר יסתדר, והפוך ככל שנקרא עולים לכיוון הסיסו, המידע צריך להיות הרבה יותר סיכומי ופשוט, ואפילו נקרא לזה, לא בהכרח לדבר סקיוריטי באיזשהו מקום, לדבר ריסק הרבה יותר, ויש הבדל גדול, חלק מהתהליך הזה והלמידה היא שסקיוריטי וריסק הם אמנם נשמעים לנו אותו דבר, אבל זה שני מוצרים שונים, שני תהליכים שונים, וגם התצוגה שלהם היא תצוגה שונה, כאילו סקיוריטי עבורנו הרבה יותר נקרא לזה אקשנבילי, הנה בעיה והנה כפתור של פיקס והנה מה שצריך לעשות, אל מול ריסק שהוא נקרא לו אגרגציה של הרבה דברים, שהרבה פעמים היא אולי אמורפית ומכילה בתוכה את כל התיקונים הקטנים, אבל איך לעלות למעלה ולהציג את הריסק ולא רק את בעיות הסקיוריטי. אתם אמנם מוכרים לסיסו, אבל סיסו כנראה לא יהיה זה שיעבוד על המערכת, אולי להוציא כמה אקספשנים, תקן אותי אגב אם אני טועה. מי הם אותם אנשים, practitioners שעובדים על ריקו בסוף? אז Security Architect, ונקרא לזה IT Security Engineers, הם האנשים שעובדים יום יום על המערכת, אנחנו ממש רואים usage יום יומי במערכת,
אנחנו מתחברים גם לכל מערכות הסים והסור למיניהם שדוחפים בעצם את כל ההתראות והפיינדינגס לתוך המערכות האלה. או מקבלים מהם. אבל היוזר המרכזי שנכנס למערכת זה באמת אותו ארכיטקט, או IT Security Engineer, ואנחנו מתחילים לראות זה חלק מהאבולוציה, נקרא לזה של קטגוריה, זה שאנחנו מתחילים לשמוע שאנשים מגייסים SaaS Security Engineer, או תפקידנים כאלה, בחברות יותר גדולות היום, מתחילים לראות את זה, וזה חלק מהאינדיקציות לגבי שאם תעשה חיפוש, אני חושב בלינקדאין אין טייטל כזה של SaaS Security. כמה חיפשנו אז? יש Security Operations, ויש את IT Security, כי בדרך כלל, לפחות בסטארט-אפים בעולמות שלנו זה קצת די משמש אחד עם השני, אבל דיברתי פה עם החבר'ה לפני כמה פרקים, וכשחיפשתי איזושהי פוזיציה, שאלתי אותם ספציפית לגבי, אתם אומרים SaaS Security Engineer. זוכר איזו חברה מצאנו שכן גייסה? לתפקיד הזה? לא. אפל. אוקיי. זו החברה היחידה. אני זוכרת שלקחתי אתגר של הנר, ואמרתי, אני חייבת למצוא אם יש טייטל כזה, מאיפה נפצת את זה בכלל. ואז מצאתי משרה שכבר הוא אישה באפל. אני רוצה רגע להתחבר למה שעמית מקודם שאל על ה-remediation. זוכר שדיברתי איתכם, והאמת מאוד מאוד התחברתי. כהחלטה, אולי כבר שיניתם את זה מאז, אבל כהחלטה, אתם לא מבצעים את הצד של הרמידיאשן. אתם מבצעים את הדיטקשן, ואם מישהו רוצה לעשות רמידיאשן, אז שיקח את זה הלאה, לצורך העניין מחוץ לריקו. אז האם זה עדיין נותר כך? זאת אומרת, זה הכיוון? אז לגמרי, בתור מי שמוביל את המוצר, זה אחד הדברים שאני כל היום עומד בפרץ, וכאילו אומר, אנחנו לא עושים רמידיאשן, אנחנו לא כלי וורקפלואים. עדיין. שכה הבטחתי אבל לא הבטחתי לקיים, אבל אנחנו בסוף כשאני מסתכל על זה, נקרא לזה שני צעדים קדימה, לקוחות מסתכלים על מה שהם צריכים עכשיו, ויש ברור שאתה תמיד רוצה להקשיב כמה שיותר לפידבק, אבל כשאתה מסתכל רגע בפריזמה של כמה שנים קדימה, של מוצר שהוא הלידר של הקטגוריה, אז אתה מבין שאם יש לך 1,000 אינטגרציות, כפול 1,000 אישויים, כפול 1,000 פוליסות, בעצם התראות, אז אתה הופך לכלי automation and orchestration, תרצה או לא תרצה. אבל האם אתם מנגישים את הפתרון, או מנחים איך לפתור את הבעיה שנמצאה? כן, אז הגישה בעצם שאנחנו לוקחים היא להתחבר לכלים כמו דמיסטו, פנטום, טורק, בלינק, טיינס, כל הכלים בעצם של automation and orchestration, ובאים עם פלייבוקים out of the box, כי מה שאתה גם רואה, אגב, ברגע שאתה נותן את הפלייבוקים האלה, אתה רואה שהם באמת מקסטמים את זה, אז אם אתה כמוצר תכניס את היכולות remediation, זה לאו דווקא יתאים לכולם. זה לא יתאים, אז יגידו לך, אוקיי, אני רוצה לנהל אקספשנים, אני רוצה לנהל... לכן כאילו ה-ICP עכשיו של האנטרפרייז מאוד מתחבר לפלואו הזה, איפה שיש צוותים ויש כוח עבודה שיכול לעשות את ההתאמות, ולא רק את ה-quick wins של כאילו הנה פתרתי, בוא נמשיך הלאה. כי זה, עוד פעם, ככל שאתה צוות קטן יותר, תחשוב עליכם פנימית, כאילו אתה רוצה לפתור משהו מיידית, אין לך עכשיו את הקפסיטי לצאת, לעשות אוטומציה, לעשות זה, אתה רוצה לפתור את זה כאן ועכשיו, אז מאוד מתחבר עכשיו לסיפור של כאילו מי קהל היעד, איך אתם עובדים, מה המערכת מביאה, כי זה באמת לא שחור על גבי לבן בהקשר הזה. זה נכון, אבל אני גם חושב שבסוף, הרבה אנשים מסתכלים לזה בצורה מופשטת, אבל כאילו אני אוהב לקחת אנלוגיות מעולמות אחרים בסקיוריטי, כולנו רגילים להסתכל על עולם האנד פוינט, וה-EDRים, אבל דווקא, ששם הרמדיאשן הוא קל, תנתק את המכונה מהאינטרנט. קל אם הוא עובד, כן, אם הוא לא עובד זה פחות קל. אבל הוא אחד. נכון. אל מול בעולמות של קלאוד, שאם נסתכל על זה, שהם יותר קרובים, מה שנוצר איזשהו DevSecOps Engineer, כי הרמדיאשן לא כזה פשוט, ואם נחשוב על מערכות SaaS, כמו ServiceNow, כמו Salesforce, שבהם כל שינוי, הוא שינוי שדורש הסתכלות של אותו האדמין, לאשר אותה, להבין מה האימפקט שלה, וזה משהו שגם אם אני אתן כפתור קוויק פיקס, אף אחד בארגון גדול לא ילחץ עליו, וגם כנראה בארגון קטן, אבל
זה שאלה. ברור. אגב, מעניין אותי לשמוע, חבריי הסיסויים, מה דעתכם? אני אמרתי שאני מתחבר מאוד להפרדת רשויות הזאת, של אתם עושים דיטקשן, יש מערכות מספיק טובות שיודעות לעשות את הרמידיאשן, מה דעתכם בעניין? אתה רוצה תשובה אמיתית או כנה? אם אפשר, או זה או זה. אני בדעה שאם מישהו עושה משהו, שיעשה את זה הכי טוב שהוא יכול. אם זה הבסט של הבסט, מדהים. אם הוא מתחיל לעשות דברים שהוא לא הכי טוב בהם, רק כדי לסמן וי עליהם, זה ככה גם ייראה וזה לא יהיה טוב. אוקיי. מה את אומרת? אפשר לקחת את התשובה שלך למלא מקומות. חד משמעית. חד משמעית. כן. עוד פעם, זה ממש תלוי use case. בהסתכלות על איזשהו ריסק קטן ונמוך, אז אתה רוצה לפתור את זה כמה שיותר מהר. דה פקטו. ואם זה משהו הרבה יותר מורכב, אז המורכבות נכנסת, אז זה מאוד מאוד דינמי בעיניי, בסופו של דבר. אין לי איזושהי, לא יודעת אם הייתי רוצה לראות כפתור של פיקס, אבל לפחות את ההכוונה לאיך. הכוונת רמידיאשן. כן. לא, זה קורה. זה מאוד חשוב בעיניי, מוצרים שנותנים איזה שהם אישוז או ריסקים, מבלי לתת את ההנגשה לפתרון, גם כי בסוף הפתרון הוא מחוץ, הוא לך לקלאוד שלך, נכון? לך ל-AWS שלך, תנחה אותי מה לעשות. כאילו, תנו לי תלוו אותי יד ביד במרכאות. זה מאוד חשוב, לפעמים זה נמצא באיזה תפריט של התפריט של התפריט, ושם תשנה את זה. בדיוק. אם יש לך בכלל את ההרשאות לשנות את זה. חד משמעית. אבל אני אומרת שכאילו, לפחות היכולת להנגיש, או להסביר, זה כבר מראה על כוונה נכונה וטובה של מערכות. אני מכירה גם מערכות שכאילו, זה האישו ובהצלחה. ואז, אוקיי, ומה עכשיו? אז לא לעשות את זה. Why should I care, או how to remediate, זה שני דברים מאוד חשובים, שבסוף החוק שלנו זה, אם אין לנו את זה, אז בעצם אנחנו לא כותבים את הפוליסה הזו, את ההתראה הזו, כי אין מה, כאילו, זה נחמד, אבל אין מה לעשות עם זה, ולכן הדברים צריכים להיות אקשנביליים ככל הניתן. יש לי שאלה, קצת אוף טופיק, אנחנו תמיד מדברים פה על סיסואים בסטארט-אפים, וכאילו מי החברות האלה שהן מביאות סיסואים, ואז אנחנו רואים פה את ריקו, ויש להם סיסואית, הרבה זמן. תספר לנו על החיבור הזה, איך זה קרה, מה היה הצורך. אז אחד מהדברים שאתה רוצה בעצם איזשהו, נקרא לזה קול פנימי גם, מישהו שיותר מחובר, נקרא לזה בבק צ'אנל לאנשים, ששומע לא רק את האינטונציה והמילים, אלא גם מה האתגרים שיש מאחורי הקלעים, למה זה לא בבאדג'ט, או למה זה בפריוריטי גבוה, ולהכניס גם לתוך הארגון, נקרא לזה איזשהו עוד מיינדסט של הלקוח שלך, שהוא בעצם מאפשר לנו יותר להבין, אוקיי, איך לעשות מרקטינג לפיצ'ר החדש, או... להזכיר את שמה רגע? מרית. אוקיי. מרית בר. מרית בר. וגם להיות בתוך התעשייה, לקבל הרבה אינפוט, מה קורה, מי האנשים החשובים נקרא לזה. אז היא גם מעורבת מוצרית, חוץ מה... סקיוריטי הפנימי. גם מוצרית, גם סקיוריטי וגם נקרא לזה מרקטינג יותר פילטיס. שזה בגדול ה-next generation, כן, זה דומיין אקספרט. זה כיף לשמוע את זה? זה ממש כל מה שאנחנו מדברים עליו פה, על מהי משמעותו, או המשמעות של סיסו בחברה קטנה שעוסקת בסקיוריטי, ושזה לא רק זה, או רק זה, או רק זה, שזה לחבוש עוד המון כובעים, זה להיחשף לביזנס אחר, עם אחריות שונה, ויש לנו פה דוגמה ממש מדהימה לזה. באיזה נקודה לפני, זה היה שנה. אוקיי. לפני שנה, שגם בסוף הרבה פעמים זה חיבורים אישיים, שמתחברים להם, אבל גם בסוף היא הביאה את מה שאנחנו צריכים, מה שהיינו צריכים באותו רגע, וזה כיף גדול. והיא גם בחורה מדהימה. מודה שאני לא מכיר אותה. זה כסייד נוט. אתה כנראה בין היחידים שלא מכיר. כנראה. someone to follow, באמת someone to follow. בוא נדבר על החלק השני של השם שלכם, ואיך זה בא לידי ביטוי. האמת, אז כשהתחלנו את החברה, טל, ה-CTO, השותף שלי הוא PhD ב-AI, וכשהתחלנו את החברה, AI לא היה בדיחה שאומרת AI זה במצגות, ומשין לרנינג זה
בעצם במוצר עצמו. ומהיום הראשון בעצם עבדנו בעיקר על אלגוריתם AI של האינטראקציות וההבנה העסקית של התהליכים. אז בנינו את כל את החברה כאילו, נקרא לזה AI ready בהיבט הזה, ונקרא לזה ביום אחד העולם השתנה, ואין סיבה לפתח בעצם AI בעצמך, יש LLM'ים, וההסתכלות שלנו היא בשני, יש לה שני כיוונים, שמעניין אותי לשמוע גם מה אתם אומרים. אחד זה כל העולם של הטמעה של יכולות AI במוצר, שזה הריקו AI agents, יש לנו מעל 15 אייג'נטים, בגלל שהמוצר היה AI ready, ההטמעה של האייג'נטים הייתה יחסית מהירה, אם זה בעולמות של identity risk, אם זה בעולמות של response plan, איך לעשות response להתראות מסוימות, ואם זה בעולמות של אפליקציות והריסק של אפליקציה קצה לקצה בסקיורטי כדי לייצר קולברציה, בין אותו SaaS אדמיניסטרייטור לגוף הסקיורטי. כמה זה שינה אבל את התהליך המחירתי סלש הסתכלותי שלכם? זאת אומרת, כי אתה אומר, ביום אחד לא מתפוצץ, כולנו מכירים את הפיצוץ, אבל כן הייתם מוכנים, אז משהו השתנה בהתנהלות שלכם, במחשבה או בדיבור על AI כלפי חוץ ופנים? מאוד. אחד בערך שאנחנו מוכרים, אז נגעתי בחלק של יותר, נקרא לזה אייג'נטים בתוך המוצר ואיך להוריד קוגניטיב לואוד. שזה אייג'נטים שניתן לזה קונטקסט, שמבצעים, מקבלים בעצם את האינפוט, עושים את מה שעושים ומייצאים את זה החוצה, לאייג'נטים נוספים, לבקאנד, איך זה עובד? אז האייג'נטים בעצם רצים על הדאטה, האייג'נטים, כל אייג'נט הוא עושה פעולה מאוד מאוד ספציפית. האייג'נטים מדברים אחד עם השני? כן, ובסוף מוצאים איזשהו אאוטפוט שאנחנו קוראים לזה הסופר אייג'נט, שזה לוקח את האאוטפוט של כל האייג'נטים הקטנים, ומייצר להם איזושהי אאוטפוט ברור לגבי אקשנבילי, לגבי מה קרה, מה לעשות, ואיך לחקור. מדהים, כי עכשיו MCP רגע בצד, ועכשיו A2A, Agent 2, Agent, גם עולה מאוד לכותרות. והדבר שאנחנו עושים זה להנגיש את זה לתוך עוד פעם, חזרנו לאינטגרציה עם מערכות הסוהר והסימים, אז להנגיש את אותו האוטפוט של האייג'נט למערכות, כדי לקחת את זה צעד קדימה, וזה בעצם התהליך שקורה עם האייג'נטים. כמה זה שני התהליך המחירה אבל? אז זה לא שינה הרבה, מה ששינה הרבה את תהליך המחירה זה דווקא איך ריקו מגן על AI. בסוף הדרך לצרוך AI היא בדרך SaaS. קרסר זה SaaS, ו-ChatGPT זה SaaS, ואנתרופיק זה SaaS, ופיגמה זה SaaS, זאת אומרת Embedded AI Applications. אפשר להגיד שזה שינה את כל הפיץ'. ברמה של כפאונדר אנחנו פאונדרים, אנחנו כל הזמן מדברים, ואני כזה אומר שלא נתפס כחברת AI Security, מרוב שהשיח הוא מדבר רק על AI, שם מרבית הריסק, שם מרבית ה-unknown. אני חושב שאם היינו רגילים, לא יודע, לקנות מוצר SaaS, לאהוב אותו שנה ואז לסבול ממנו, בעולם של AI המצב הוא שהיום אתה משתמש בקרסר, ומחר יוצא קלוד קוד, ועכשיו אתה משתמש בקלוד קוד. יש אינפלציה מטורפת, ואני חושב שאתם נמצאים בנקודה שתעזור לכם למנף את עצמכם, ולתת value הרבה יותר גבוה. כוונתי אינפלציה כמובן של כלי AI. דוגמה, הגבולות הולכים להתשתש, אם ניקח שנייה את עולם ה-R&D, כבר יהיה פחות הבדל מהותי נגיד בין backend לפרונט-אנד, יהיה מפתח שיעשה שימוש במספר כלים שיעזרו לו גם לעשות פרונט-אנד וגם לעשות backend, ומבחינתכם זה עוד detections, זה עוד מערכות, זה עוד אינטגרציות, ועבורנו זה עוד בלגן. עוד הרבה בלגן לגמרי. זה עוד הרבה בלגן, ואנחנו רואים את זה, אנחנו רואים מאות אפליקציות AI כבר בארגונים היום בשימוש, ונחשוב על זה, זה מחוץ לפרימטר. בסוף אם יש לנו קרסר שמדבר עם קלוד ומדבר עם גיטאפ ועם פיגמה, כל זה לא קורה על האנדפוינט, כל זה קורה מבחוץ, והדבר הזה מייצר unknown מאוד גדול,
והיום אנחנו בעצם, היכולת דיסקאברי בעצם, עושה דיסקאברי לכל אפליקציות ה-AI, כולל אפליקציות שהן embedded AI. אחד הריסקים שאנחנו שומעים עליהם המון זה, אני משתמש בזום, השארתי אותו לפני 5 שנים, אבל עכשיו זום עושה טרנסקריפט עם AI, אני צריך להבין שזה עומד לי בקומפליינס ובתהליכים הארגוניים. אז כל הנושא של Gen AI Security, AI Governance, בפריזמה של SAS, הוא בפוקוס מאוד מאוד גבוה, ברמה ששינה את כל הפיץ'. שם מתחיל הפיץ' וכאילו שם נגמר הפיץ'. ואנחנו גם מתחברים לכל אותם מערכות SAS AI, כמו קרסר, כמו N8N, שבעצם הדרך לצרוך אותם היא דרך סאסית. אז כל עולם SAS Security תופס עליהם באותה צורה. אז איך בעצם מה שריק עושים מבדל אתכם מה-SSPM המסורתי? אז אנחנו קוראים לעצמנו גם Dynamic SAS Security. הדרך שבה זה מבדל, אנחנו בעצם, SSPM זה להסתכל רק על הקונפיגורציה. ברור. כמו שהתחיל CSPM בזמנו, ועלה לעולמות ה-SYNAP, שזה הסתכלות מלאה על הקלאוד. אז אותו דבר, אנחנו ב-Dynamic SAS Security מסתכלים על כל ה-life cycle של SAS, מעולמות ה-Discovery, ועד לעולמות ה-Protection, בעצם על לתמוך באינטגרציה, והוונדורים הכי הרבה אינטגרציות, ועם הכי הרבה סנסורים ל-Discovery, הופך אותנו לייחודיים בנוף הזה. לוקח אותך רגע חזרה להתחלה, יש לנו הרבה ששומעים אותנו שהם יזמים בתחילת דרכם. הזכרת מקודם את הסנטימנט, לשמוע ולא רק להקשיב ולא להבין. תן לזה משהו ככה, טיפים למי שעכשיו נכנס לעולם הזה, שגם של היזמות, גם שאולי יש הרבה שעושים את ה-DLP היום, מה הם צריכים להקשיב? מה הם צריכים לשים לב אליו? אז אחד, קודם כל, אני קורא לזה במיינדסט, להיות פתוחים לשמוע לו, או לקבל ביקורת, או פידבק שלילי נקרא לזה. הרבה פעמים אתה אטום, אז אתה בכלל לא רוצה לשמוע או לראות. זאת אומרת, אל תתאהב ברעיון שלך, אלא תקבל חבטות ותבין שזה טוב. בדיוק, זה מחשל אותך, נקרא לזה ככה. 2 זה להבין, כאילו, אחד הדברים שהם בעיניי מאוד מאוד חשובים, זה כן משהו שנבנה לאורך הדרך ה-ICP, אבל האם אתה מדבר עם הבן אדם הנכון? האם אתה מדבר עם הבן אדם שעובד בארגון הנכון? זה שסיסו מקומה 42 בעזריאלי שרונה יגיד לי שיש לו בעיה, זה לא אומר שאותו סיסו אמריקאי בטקסס חווה את אותה בעיה. עכשיו כולם חושבים מי יושב בקומה 42 בעזריאלי שרונה. כן, אני גם כזה, וואו, מי זה? אז אחד, כאילו, אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב, וזה, עוד פעם, זה קצת לדעת לקבל לו, לדעת להגיד לו, נקרא לזה ככה, כי רגע, הנר מוכן לדבר איתי, אז למה שאני לא אהיה לשיחה וישמע. וזה כאילו נקודה מאוד מאוד חשוב להגיד, אוקיי, אין לי מה לדבר, זה לא יעזור לי לדבר עם הנר, או לא יעזור לי לדבר עם אותו סיסו בטקסס, כי אני לא הולך למכור שם. טיפ מדהים בעיניי. חוסך הרבה זמן, תאום ציפיות טוב. זה חוסך הכל, כי בסוף המוצר מושפע מזה, והמרקטינג שלך מושפע מזה, וה-R&D שלך מושפע, כאילו כל האנשים מושפעים מזה, אבל גם מצד שני יש את האלמנט שאתה אומר, אוקיי, כאילו, זה נכון שהם לא אותה חברה, זה נכון שהם לא אותם אנשים, זה נכון שהצוותים שלהם נראים שונה, אבל כן יש איזשהו משותף ביניהם, זה חתך משותף, שיכול להיות ששווה לי להקשיב לפידבק הזה, ולכן האיזון צריך להיות מאוד, צריך להגיד שאנחנו מבינים למה הקשבנו לפידבק הזה, נקרא לזה ככה, או הנר אמר את זה, ולכן אנחנו כן לוקחים את הפידבק הזה בחשבון, כי אנחנו מניחים שזה מתאים ל-ICP שלנו בעתיד, או whatever. זה כמו שאמרת גם כן בהתחלה, שזה לא רק הכמות, אלא שזה האיכות, ויש היום איזה שיזמים צעירים בתחילת הדרך, שרוצים לדבר עם כמה שיותר, זה לא בהכרח רע, כי באמת בהתחלה אתה רוצה לקבל איזושהי תמונה, אבל גם במסע הזה צריך לדעת לשים לזה סטופ. כאילו גם אחרי שנה, שנתיים, שזה עדיין תחילת הדרך, כן? זה לא תמיד, וואי, הוא הסכים לעלות איתי לשיחה, איזה טירוף. לפעמים באמת הוא לא עבר קוליפיקיישן מסוים. אז
חבל. עוד יותר לבלבל אותך. כן, ממש. אגב, זה נכון בעיניי גם לפוטנציאל קסטומרס וגם ל-VCs, זה אותו רעיון, זאת אומרת, אתה בשלב הזה לא צריך לדבר עם כל מי שרוצה לדבר איתך, אתה צריך להבין מה הוא יכול לתת לך, ואם לא, אז אל תדבר איתו. אני חושב שאפשר היום לעשות, אני רוצה גם לשמוע מהכיוון שלך, ממש חתך אקונומי, מקצועי יותר נכון, של את מי אני צריך לטרגט עכשיו, ומי בכלל לא רלוונטי. אז כאילו את מי אני מתרגט זה לפי בסוף ה-ICP שנגענו בו מקודם. הדבר הנוסף אני חושב שהוא לא פחות חשוב זה לסיסו, אבל באופן כללי לחברות יש המון בעיות והם מוכנים לשלם עליהם כסף. זה לא אומר שהבעיה הזו היא רפטטיבית או תהיה ולידית לכולם. ולכן הצד השני הוא גם עם הסיסו הכי גדול של החברה הכי גדולה בעולם, אומר שיש לו את הבעיה הזאת, יש מצב שהבעיה הזו היא ייחודית אליו ולא תתאים לאחרים, אז גם לדעת באיזשהו מקום להגיד אוקיי, אני לא אעשה את זה, כיוון שזה לא יפגוש אותי בעתיד, זה אומנם יביא לי revenue עכשיו, אבל, ואגב, הנקודה עם אוטומציות ורמדיאשן, אז הייתה תקופה מאוד, נקרא לזה, לוחצת, של תעשו רמדיאשן, כולם עושים רמדיאשן, תראו איזה יופי, והם מביאים revenue והכל טוב. מי זה הגיע אבל? מי הלוחצים? ב-ICP כזה שאתה מנסה למקם אותם? אז הלקוחות, שהם דווקא לא, שהם מחוץ ל-ICP היום, אבל באותה תקופה הם היו הלקוחות נקרא לזה, נקרא לזה חברות טק, בינוניות עם צוותים קטנים, קלאסי. שגם הגיע הסמי משבר או הקיבוץ בכלכלה, אז גם הם הראשונים היו לעשות צ'רן ולחתוך תקציבים, כיוון שזה לא היה must have אצלם, והיה להם קל להוציא כסף על כלים מגניבים שעושים את החיים שלהם קלים באותו הזמן. זה הלחיץ אתכם? כן, מאוד. וואו, עמדתם בזה. זה לא פשוט. אפשר להגיד שקצת נשברנו, כי הוספנו כפתור אחד של רמדיאשן. אוקיי. אחד ויחיד, לדעת כפתור אחד. נזכיר את העדיין, כשאתה אמרת עדיין, אנחנו לא עושים את זה. אז נשברנו פעם אחת, יש שאומרים לזה ואומרים, אתה רואה, עשית, אבל זה היה אחד, והיום אנחנו כבר כאילו בשלבי גריטה שלו. טוב, וואו, אנחנו לקראת סיכום. ממש. עבר מהר, כרגיל. בלקאט, אתם נוסעים? כמובן. משחקים בגדול נקרא לזה בבלקאט, בוט גדול. איזה יופי. הרבה אקטיביטי. הולך להיות מעניין. עמית, אתה טס? אני עוד לא יודע. איך ידעתי שזאת תהיה התשובה, יאללה. בפרק הבא אני תתקן. סבבה, כן. תבוא. בארץ? אם הם באים אני בא. אני לא, אני כרגע, אני בחוץ. אוקיי. טוב, נהיה בקשר, נשמע חיה לכם. נתראה. יאללה, איזה יופי. אז תודה רבה. היה כיף. וכל מי שרוצה לדבר עם נקש, מוזמן לפנות אליו. אנחנו נשים לינקדין, ונשים הכל. חופשי. גם בוואטסאפ, גם בלינקדין, וגם פיזית. כיף. תודה רבה שבאת. תודה רבה. אנחנו נהנינו. מאוד. ואנחנו נתראה בפרק הבא. ביי. Please be aware of the increase that's currently at Orange.